السلام عليكم شلوم لكلام אני רוצה להודות ליואל אסטרון, כלכליסט, בנק הפועלים, על הכנס החשוב ועל ההזמנה. סייד עלי סלאם, ראיס בלדיית אל-נאצרה, אחי מאזן גנאים, ראיס אל-לג'נה אל-קוטריה, אל-דיוף אל-קיראם, מע חפד אל-אלקאב. אני רוצה לדבר על מנגנוני שינוי וסוכני שינוי, לרבות כאשר הכותרת כאן היא הנמו וצמיחה. זה אחד הדברים הנחוצים ביותר לחברה הערבית במדינת ישראל כמעט בכל תחום. לפני מספר שנים, עוד בכנסת ה-19, לאחר שה-OECD דיבר על הקיפוח ואי ניצול כושר העבודה של ערבים וחרדים, נפגשתי מספר פעמים עם אמיר לוי, ראש אגף תקציבים, שאני מתפלא ששמו עדיין לא עלה בכנס הזה, כי יש לו תפקיד חשוב בתוכנית הכלכלית, חשוב מאוד אפילו, מכריע. והוא אמר לי ולוועדה, לפרוטוקול, ששילוב ערבים במשק הוא מצב win-win. הוא טוב לכם והוא טוב לנו. אמרנו, זה בדיוק מה שאנחנו טוענים. שאי שילוב ערבים, לא רק שהוא פוגע בנו בחברה הערבית, אלא פוגע במשק הישראלי. יש הערכות שההפסד של המשק הישראלי מאי שילוב מלא של ערבים הוא כמעט 40 מיליארד שקל. אני זוכר שגם שר האוצר לפיד אז, כשביקר בסכנין, דיבר על התזה הזאת, שהיא תזה של אמיר לוי, ודיבר על תוכנית בדרך וכדומה. ברקע היו גם כמה דרישות. היו הצגות של תוכניות. אני זוכר שכבר ב-2010, או מיד לאחר מכן, שמעתי דוקטור סמי מיערי, וגם קראתי על מה שקרוי סד אל-פג'ואת, ברנאמג סד אל-פג'ואת, סגירת פערים. והעלות של 32 מיליארד שקל לחמש שנים, 64, ואחר כך מרכז מוסאוה, והשתמשנו בנתונים האלה, והעברנו לממשלה עוד לפני תוכנית 922. והממשלה לא התייחסה ברצינות הנדרשת לנתונים ולמספרים האלה שנמסרו לידיה על ידי ועד ראשי הרשויות ועל ידי הרשימה המשותפת. יש הבדל עצום בין תוכנית פיתוח כלכלי לסד אל-פג'ואת, לסגירת פערים. לא בכדי התוכנית הכלכלית לא קרואה בשם הזה, כי אין פה מספיק כדי לסגור פערים. כדי לסגור פערים, א', צריך ללכת באופן רוחבי לכל המשרדים ולכל התחומים. וצריך לנקוט במדיניות של affirmative action, העדפה מתקנת. לצערי הרב, במשך שנים, היחס של הממשלה, משרד האוצר, אגף התקציבים, אל הערבים ולצרכים שלהם, היה יחס מדיר, כמעט מתנשא ואדנותי. ערבים תמיד היו מחוץ לתקציב. התקציב היה תקציב נטול ערבים, חוץ מכמה סעיפים מובנים. עכשיו, יש תקציב שוטף ויש כסף תוספתי. היות ו... כל דוברי הממשלה ובכל מקום שאנחנו הולכים, אנחנו שומעים על תוכנית 922. אני אתייחס אליה בהמשך, אבל אני רוצה לפתוח במה שאימן אמרה, כי אני חושב שנושא תעסוקה הוא מקדם שינוי. כאשר אנחנו 20% מהאוכלוסייה, ורק כיום כ-10% מהמועסקים בשירות הציבורי, יש כאן בעיה. כשהקמנו את הוועדה, ועדת חקירה פרלמנטרית,
בתחילתה היה שיעור כ5%. ועדת חקירה פרלמנטרית אין לה כלים ביצועיים, אבל היא פיקסה, שמה פוקוס, אור על הנתונים. כל שר, כל מנכ״ל, כל יחידת סמך באו אל הוועדה על פי דין, ולראשונה נתנו מספרים. לראשונה ידענו בכל מקום כמה ערבים יש וכמה ערבים אין. ומתברר שבחלק מהמקומות אין ערבים. יתרה מזאת, בשלושת הדרגים הבכירים של שירות המדינה אין ערבים, כמעט אין ערבים. זה מעגל קסם, מעגל קסמים, כאשר מקבלי החלטות הם לא שם, אז קשה לקלוט ערבים. ויש, תתפלו לשמוע, יש ערבים מוכשרים. אני מכיר כמה רופאים, כמה אנשי הייטק, כמה אנשי תעשייה, כמה אנשי עסקים, כמה רוקחים, כמה, לא הרבה. אין הכרה בייחוד, בכושר, בידע של איש המקצוע הערבי, ולכן נקודת הזינוק היא לא שווה של ערבים מול יהודי. מהם הנושאים שצריך להתרכז בהם כמקדמי שינוי וצמיחה? תשתיות, תעסוקה, חינוך, תכנון ובנייה, תעשייה. והדברים האלה, כל אחד מכם מרגיש שיש פער של דורות בין החברה היהודית לחברה הערבית, בין יישוב יהודי ליישוב ערבי שכן. תוכנית 922, כפי שקראה לה הרשימה המשותפת והגיב עליה, היא תוכנית בכיוון הנכון. חוטווה פי אל-איתג'אה א-סחיח. אבל לא יותר מזה. אי אפשר שבכל פעם אתה הולך למשרד ממשלתי, אומר לך, אעטינאכום תסעא-תנין-תנין, נתנו לכם. ראש ממשלה יוצא לחוץ לארץ, לקונגרס, אני יוצא לחוץ לארץ, אני שומע, אבל נתנו לכם. OCD, נתנו לכם. המון, כמה המון? 15 מיליארד שקל. המספר הזה, רבותיי, הוא שקרי. אין 15 מיליארד שקל בתוכנית. יש כסף שוטף ויש כסף תוספתי. עדיין לא יודעים כמה כסף תוספתי. יש כמה גישות. יש גישה של שר האוצר, הוא אומר שהוא טעה, אמר 2.5 מיליארד שקל. יש גישה של חברנו המוצלח איימן סייף, וכמן אנא בנדם ללי חכה זמילי איימן, ומודה לך על עשייה. مش دائما لو تמיד قال لي هيوت باكيد بخير لمسراد ممشلتي אבל אתה תמיד ידעת גם להדריך אותנו ما טוב وما נחוץ ولכן يعطيك العافيه وشكرا ايه اخشاب اجيشه של ايمن למשל ושל המשרד שהוא מייצג שזה 5-6 מיליארד שקל. התוכנית הזאת אין בה את מנגנוני הצמיחה שיבילו לשינוי. הציבור הערבי ביישובים הערביים לא הרגיש אינו רננסנס, נהבה. איפה יש שינוי ויש תקציב? ברשויות המקומיות. זה נכון. ולכן שיתוף הפעולה שהיה בין הרשימה המשותפת לבין הרשויות מול אגף התקציבים אז היה שיתוף חשוב, פורה ואפקטיבי. מה היה הכלי המאיים ביותר על אגף התקציבים אז? היה איום השביתה של ראשי הרשויות. הם פחדו פחד מוות. אמר לי אמיר לוי, אנחנו לא רוצים שביתות. והמגעים מולו, מולם, תפקיד הרשימה המשותפת וראשי הרשויות ואנשי הכלכלה שליוו, היה לשפר את הנתונים שהם נתנו לנו. הצלחנו פה ושם. אבל התוכנית הזאת היא תוכנית ממשלתית, לא תוכנית של הרשימה המשותפת. ואני רוצה להיות גלוי. יש גישות שונות ברשימה המשותפת. איימן זמילי מוג'וד. פי נזרת מוכתליפה. ולכננה נטפק. אבל אנחנו מסכימים שזה צעד בכיוון הנכון שמצריך תוכנית נוספת. תוכנית לסגירת פערים. והמטרה היא לקחת את מה שמגיע לנו. מה מגיע לנו? מגיע לנו אוניברסיטה.
מגיע לנו בית חולים, מגיע לנו אזורי תעשייה. בתוכנית הזאת לא יודע כמה נשאר מ-50 מיליון שקל לאזורי תעשייה, כמעט 7 מיליון שקל ליישובים הערבים, לעג לרש. ולכן רבותיי, אגב בזמנו כשאולמרט הופיע בפני הוועדה, ראש הממשלה אולמרט, הוא אמר, אחמד תרשום לפרוטוקול, אדוני היושב ראש, האפליה נגד האזרחים הערבים, ואני אומר לך כראש ממשלה, היא מובנית, built in, הוא אמר. מאז ועד היום ממשיכה המדיניות כלפי הציבור הערבי להיות אפליה built in. דיברנו על אזורי תעשייה, על חינוך, צריך לדבר על הייטק. רק לפני שבועיים שלושה הקמנו כנס מיוחד בכנסת להייטק והחברה הערבית. יש עלייה יפה בשנים האחרונות במספר הסטודנטים הערבים הלומדים הייטק והנדסה. וואלה שופט, וואלה שופט. תנסיש אינו אנא יושב ראש, סגן יושב ראש. בעמל חלם שייך. فلذلك 2223 סטודנטים ערבים לומדים במקצועות האלה, אבל רק 3% מועסקים בהייטק. ולכן זה המקום להגדיל את התקציבים, להקים פארקים. יש תוכניות להקים פארק בנצרת ובכפר קאסם, פארקי הייטק. יש לתת תקציבים, יש להקים את הפארקים האלה. כל הציבור הערבי בצפון חייב את הפארק הזה בנצרת או את הפארק בכפר קאסם. יש משוועים לנושאים האלה, נושאי הנדסה. לפני שנתיים נכנסו לטכניון 600 סטודנטים ערבים חדשים בנושאי הנדסה. מתוכם 60% סטודנטיות ערביות. זה המודל שאנחנו רוצים. ואני אסיים רבותיי על רקע המוזיקה היפה הזאת באמירה. אנחנו ברשימה המשותפת עוסקים יותר מ-80-85% מהזמן, כל חבריי, בנושאים אזרחיים כלכליים, ואין כמעט ועדה שאתם לא רואים את החברים שלנו שם. חשוב שנהיה שם, כי שם אפשר להשיג הישגים, וחשוב שנעלה את הדברים האלה ונשמע מכם פידבק או דרישות או רעיונות, כמו למשל הקמת הוועדה מחדש של תעסוקת ערבים ושוויון חברתי, שבקרוב תקיים את הנושא הראשון, והוא יהיה בנושא האלימות. אלימות, מאבק באלימות ומיגור אלימות מביא לצמיחה. יש פרוטקשן בחברה הערבית, ביישובים, כל אחד מכם יודע, ופרוטקשן מדכא צמיחה. כפי שאמרתי, בואו נבנה חברה ראויה. חברה ראויה מבוססת על שותפות אזרחית, המבוססת על שוויון, ממנו נגזרת זכויותיו וחובותיו של אדם כלפי עצמו וזולתו. חברה ראויה הנבנית בדאגה לחלשים ומוחלשים, שבה הוא עצמו, היא עצמה מחויבת לסיפוק המחסור הגופני, החומרי, הנפשי, וכאן הכישלון. יש חוק בכנסת, העדפת יוצאי צבא בקבלה לעבודה. אם יש משהו יותר מקומם, יותר מרגיז, יותר שם שתי אצבעות בעיניים של הציבור הערבי, הוא חוק כזה. ולכן שתיקת הטובים, חלקם היו פה והלכו, כלפי החוק הזה, או תמיכתם, היא דבר מקומם. התפיסה החברתית הרווחת נתפסת, תופסת את המחלוקת כאמצעי, ככלי לגיטימי. בואו נקדם מחלוקת, ותמיד תדעו שדמוקרטיה זה לא רק הזכות למשול ולדכא ולהיות אדון, היא בעיקר הזכות להיות שונה אבל שווה, והצעדה אל השוויון ארוכה מדי. תודה רבה.